rusted flat in Baton Rouge, waiting for a train. Training for my muscle. Faded as my jeans. Bobby thumbed a diesel down just before it rained. He rode us all the way to New Orleans. בתור חוקר מוח, אנחנו הולכים בשטחים שאף אחד לא דרך לפנינו. רואים דברים שאף אחד לא שמע או ראה לפנינו, והיכולת שלנו להבין את זה או להפוך את זה למשהו בעל משמעות חוץ מתיאור של העובדות, זה בהחלט כמו מחקר של אנשים שהלכו לשטחים בלתי ידועים, למקומות לא מוכרים. זה באיזשהו מובן דומה למה שהיינו קוראים בילדותינו על מסעות של חוקרים נפלאים באפריקה, בג'ונגלים, מגלי ארצות. החוקרים בשטח הזה הם מגלי ארצות. הגענו לירח, עשינו דברים מדהימים, אבל את המוח אנחנו בקושי מבינים. מדענים וסטודנטים במסלול ישיר לדוקטורט בחקר המוח. מתחומים שונים, פילוסופיה, פסיכולוגיה, נוירוביולוגיה, פיזיקה, מדעי המחשב, חיבור של פאנל של מוחות. זה בייבי שלך? היום זה בייבי שלי, אבל זה בייבי של כולנו. אנחנו מנסים להבין את המוח מכיוון שלא הצלחנו להבין אותו עד היום. גם בתוך מסגרת כזאת של חישוביות עצבית, שאתה מביא 60 דוקטורנטים, שזה אגב מסה פנטסטית של אנשים. אין עוד מסלול בארץ שיש בו אנשים 60 דוקטורנטים שעוסקים בשאלות אותה שאלה, באופן עקרוני. והם באים מכיוונים לגמרי שונים. אז אין לי שום ספק שהפיזיקאי שמדבר עם הפסיכולוג, הוא חושב אחר כך על המוח אחרת ממה שהוא היה חושב אם הוא היה נשאר פיזיקאי. אז הפיזיקאי הזה הופך לאיש חדש בעקבות הקשר המאוד מיוחד שיוצר עם הסטודנט שבא מכיוון אחר. אנשים האלה במסלול שלהם היו יכולים להגיע אולי לדרגה בחירה יותר. ברגע שהם נכנסים מכאן יש פה אלמנט של הפתקנות. זה באיזשהו מקום גם מפף את האישיות של עידן סגב? הייתי אומר שכן, ואני הייתי רוצה להיות סטודנט במסלול. היום אני לומד מהסטודנטים האלה, כי אני כן באחת הדיסציפלינות הקלאסיות, הרקע שלי הוא רקע קלאסי. אבל כן, אני חושב שצריך להיות רומנטי. המאה הזאת שלנו היא מאה רדוקציוניסטית. ירדנו והבנו את המולקולות ואת הפרטים ועשינו דברים פנטסטיים, אבל את השאלות הגבוהות לא הבנו. וצריך, כן, צריך לקפוץ לבריכה הבלתי ידועה הזאת, לקחת סיכונים. אם אתה רוצה להתבסס בחיים ולעשות את הדברים הקלאסיים, אז תישאר שם. החבר'ה האלה שהגיעו, וזה 60 סטודנטים, לוקחים סיכון, נכון. הם לוקחים סיכון, אבל זה סיכון מהנה. מה עוד אפשר לעשות בחיים אם לא להסתכן סיכונים טובים? זה סיכון שיש לו סיכוי. לפגוש אנשים שדיברו בשפה אחרת, מוזיקאים ופילוסופים, במקום להישאר בתוך התחום שלך, של אנשים שמדברים בשפה שאתה כבר מכיר, ולעשות איתם יחד הרפתקה למסע אל תוך המוח. אין כיף יותר גדול מזה. אני הייתי רוצה להיות כזה סטודנט, רק אני לא יכול כבר. מה לעשות שאני פרופסור כבר? אני בעצם באה מהתחום של פיזיקה, ושם הייתה לי תחושה של הרבה יותר דברים ידועים מראש. וכאן יש תחושה שזה מאוד נגיש לי גם לאינטואיציה וגם לנגיעה של חיי היומיום. הדבר שאני עובדת עליו נקרא סרבלום, שזה המוח הקטן. מייחסים לו תפקידים כמו קואורדינציה של תנועה, שליטה מוטורית, השתתפות בפעילות קוגניטיבית, לא לחלוטין סגור מה האיבר הזה עושה, ועוד פחות סגור איך הוא עושה. אנחנו עוסקים כאן בעצבים, כלומר, אנחנו מתייחסים, לוקחים את האיבר במלואו, וכל הנוירונים קיימים שם, כל הקשרים בין הנוירונים עדיין קיימים שם, אבל להיות שהוא לא מקבל אינפוטים או קלטים מהגוף, אז הוא בעצם, מה שנקרא, כחומר ביד היוצר. מה תחומי הפעילות שלך, דנה, מעבר למחקר המוח? מכנה משותף אולי אפשר למצוא שהכל קשור איכשהו לתנועה. אני עושה יוגה, אני צוללת, אני רוקדת ריקודי בטן. אני מקבלת מזה הרבה. כלומר, תחושה של אושר, של רוגע, של מחשבות אחרות שעולות. הולך תמיד לשני הכיוונים. המחשבה משפיעה על הגוף, הגוף משפיע על המחשבה. אני עושה את הדוקטורט שלי במחקר נוירוביולוגיה
על תנועת התמלונים, והתנועה של התמלונים מעניינת אותנו מכיוון שהם מאוד מאוד גמישים. והגמישות הזאת מעוררת שתי שאלות. שאלה אחת היא איך בכלל אפשר ליצור תנועה במערכת שאין בה שלד, אין בה שלד קשיח שהוא משמש לתמיכה והוא הכרחי ליצירת תנועה. השאלה השנייה, איך מערכת העצבים מתמודדת בכלל עם בקרת תנועה כל כך גמישה וכל כך מורכבת. אני בא מביולוגיה, יש לי מעט רקע במתמטיקה ומחשבים, ובהחלט עוזר לי הקשר עם אנשים שמתעסקים במחשבים ובמתמטיקה. אנחנו אולי מסוגלים להבין את הפעולה של הקשר בין נוירון אחד, את הסינפסוס ואת הפולסים החשמליים. ממנו להקיש על תובנה, על תודעה, על תחושות, על רגשות, קיים איזשהו פער. ודאי שקיים פער, ואני חושב שהרבה מהאנשים שהגיעו לתחום הזה, הייתה להם בהתחלה, כל אחד התפקח מפנטזיה בשלב אחר, אבל באמת פנטזיה, מחשבה שהם יגיעו ויגעו לנושאים שקשורים באמת לתודעה, למחשבות, לרגשות, אבל זה עוד רחוק. ומה שאנחנו רואים כאן זה שחזור תלת-ממדי של מספר שניות של תנועת הושטה של התמנון כאשר הוא מושיט לעבר מטרה. גישה מאוד נפוצה היום בקרב אנשים שמתעסקים ברובוטיקה היא בעצם להסתכל קצת מה לומדים הפיזיולוגים או הביולוגים על תנועה של בעלי חיים. What we're trying to do here is to just follow the very simple idea that our brain is part of our body and our body is in the world, it's behaving, it's looking at things, okay? So in order to capture that component of aspects of our brain's function, we try to translate models into robot models. Send down the robots! The basic idea is due to John Allman many years ago. Most of you should be able to see this beetle in one of two configurations. אני רוצה להבין, למשל, איך הג'וק בורח מעקרת הבית או מהבעל בית כשהוא מתקרב אליו. יש לו מערכת עצבים פשוטה, זה לא אותו מוח כמו שלי, אני רוצה להבין את הרובוט הקטן הזה שנקרא ג'וק, שרובם יאמינו שאין שם שום דבר תודעתי וכך הלאה, הוא פשוט יודע לברוח מהרוח, בעזרת רשת עצבים קטנה של כמה עשרות אלפי עצבים. איך הוא עושה את זה? We were doing an experiment in learning. The robot was trying to learn with its sensors how to avoid obstacles. Like we have painful events, like the robot has collisions, how can you use that to extract information from the world? הנושא הספציפי שאני עוסק בו זה להבין מה הצופן, קוד, שבו תאי העצב במוח מדברים אחד עם השני. במחקר הספציפי הזה אנחנו רוצים לדעת איך הכוונה של הקוף לעשות תנועה, איך העובדה שהוא זוכר זוג תנועות, איך העובדה שהוא רוצה להגיע למטרה הזאת, איך העובדה שהוא יודע ללכת מהמטרה הזאת למטרה הזאת. כל השאלות האלו אנחנו רוצים לדעת איך הן מיוצגות בפעילות של המוח שלו, קוף, באזורים המוטוריים. קבוצה של המחקר שלי ואני מתעניינים בתהליך שקורה במוח מהרגע שיצור חי רואה איזשהו גירוי בעולם או מקבל איזשהו הוראה ממישהו, מה הוא מנתח בשלבים מאז שהוא קיבל את ההוראה הזאת עד שהוא מבצע תנועה. We record in the motor cortex, which is this area here, this red area, to see movement related activity within the brain. We are training monkeys to do bimanual movements, movements involving two hands. הנה למשל, זה מה שאני עכשיו עושה. הכנסתי את שני הקרסוס למטרות ופגעתי במטרה. And whenever the monkey does this correctly, it gets a reward. It will not be possible to understand anything about the function of the brain without always taking into account many aspects. If you look only at the electrical activity of the brain, which is what we record here, you will not be able to understand anything if you don't look at behavior. You always have to ask yourself, how can I employ that in private life? Of what importance is this kind of coordination, for example, between the two hands? Of what importance is this for effectiveness of movement?
and effectiveness of movement you can see best, for example, in capoeira. I'm married to a Brazilian. Do you want to know what he does? Okay, my husband is an artist and he does a Brazilian martial art called capoeira, and he does music and dancing too. He's an artist, I'm a scientist. It's a good combination. האינטגרציה של תחומים, היכולת להסתכל על דברים מכיוונים שונים, נעשה את הדבר החשוב ביותר. וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים להשיג בתוכנית הזאת. זה מין אנשי רנסנס מסוג חדש, שבהם ההתמחות הספציפית מצד אחד חשובה, מצד שני אנחנו לא צריכים להמיס את המוח בפרטים. יש ערך רב להביא את הממד הפסיכולוגי אשר נותן את הביצוע לממד הביולוגי אשר נותן את התשתית, לממד החישובי אשר עונה לשאלה איך הדבר הזה מתבצע. אף אחד שכבר נמצא בשלב המחקר לא קם ואומר, וואו, אני אינטרדיסציפלינרי, עכשיו אני שעה יחשוב על ההיבט הקוגניטיבי של זה, ושעה על ההיבט הפיזיקלי, ולא יודע, אני אעשה פה איזה מהפכה וחיבורים ועניינים. יש פה כל מיני חיבורים שנובעים מזה שאנשים באופן שוטף עובדים וחשופים ויודעים דברים מדיסציפלינות אחרות, ויש שם את היכולת לשתף פעולה ודברים כאלה, אבל ברמה היומיומית של סוג העבודה, אבל ברמה המעשית, אז זה נכון, אני לא קם בבוקר ואומר, יואו, אני אינטרדיסציפלינרי, יואו, אני יודע פסיכולוגיה, אתה לא קם ואומר את הדברים האלה, אבל מעשית... אתה חשוף להרבה יותר דברים, זה מאפשר... נכון, מעשית כשאתה בא לראות... זה מאפשר לעשות עבודה יותר איכותית, אבל העבודה היומיומית היא לא שונה בגלל זה מהעבודה של כל המדע. אבל מעשית אתה מסוגל, אם מטרידה אותך שאלה שאתה חושב, אוי, אולי יש לה היבט פסיכולוגיה, אתה או מסוגל להתקשר לבן אדם, או אתה מסוגל אפילו... אנחנו מסוגלים לקרוא היום מאמר בפסיכולוגיה או מאמר במתמטיקה, אבל אתה מסוגל להתמודד איתם בצורה חלקית לפחות, או בצורה שתאפשר לך לפנות לאדם שמתמחה בתחום הזה. השילוב של כל התחומים הוא המפתח להבין איך המערכת עובדת. הוא מה שיאפשר לנו לצאת מעבר להסתכלות הצרה שלנו דרך המפתח הזה שבו כל חוקר מסתכל על המוח. You can ask whether you can know everything physiologically about the brain. The answer will be yes. Whether you can know everything physically, chemically, about the brain, the answer will be yes. But if you want to know about the subjectivity of the brain, I don't believe that you will be, at any point in time, you will be able to predict the behavior of a human being by knowing everything about the brain. With your kids and your husband, you combine science and life. Do you? Yes, sure. Every day. You came from Brazil, motherhood of life. Yes. Adelison, can you see the analogy between life and science? No mesmo momento que o braço movimenta para um lado, a perna para o outro, na capoeira tem essa combinação que é importante e que é o teste que ela está fazendo agora, trabalhando na universidade. But to teach how to do it, you have to do it. That's, I think, a basic difference between science and life. Science goes to analyze life after it has been done, but life has been done in living. Even if you are married to a scientist, you are not a scientist. So he, of course, is a layman in that respect. And he brings in, of course, new points that are not scientifically based at all, but which are points that come to your mind just from common sense. מה שאנחנו עושים זה אנחנו למעשה בודקים את הפעילות החשמלית כפי שהיא באה לידי ביטוי ברישום מתוך האלקטרודות האלה שיש לנו על פני הגולגולת. בזה הרגע ממש יושב כאן נחי, הוא די רגוע, השרירים שלו רגועים, וכמובן שיש לו איזושהי פעילות ספונטנית חשמלית במוח. הפעילות הזאת נרשמת על ידי המערכת ואנחנו יכולים לראות אותה כאן על הצג, ממש מולנו. למעשה זה מין מצב מוזר שבה נחי מתבונן בפעילות החשמלית או בגלי המוח שלו עצמו. ואני חושב שזו חוויה די ייחודית, לפחות מבחינתך. אני מניח שבדרך כלל לא יוצא לך לראות את גלי המוח שלך בכזה אופן. למעשה, ככל שיודעים יותר על המוח, רואים כמה שהמכונה הזאת משלבת באופן מאוד מאוד מקסים
את האקראיות, או כמו שאנחנו אוהבים לקרוא לזה, הסטוכסטיות. אני שואל אותך עכשיו כמה כדורים יש לי בכל יד, אוקיי? כמה כדורים יש לי בכל יד? אחד. אחד, ופה? אחד, נכון מאוד. בסדר? עכשיו בואי נראה כמה כדורים יש לי עכשיו בכל יד. יש לך שתיים שם. שתיים פה, וכלום פה. צדקת, צדקת באחד, ביד אחת צדקת. לאיפה נעלם הכדור? אז תשימי לב, צריכה לשים לב. מה שקורה זה שאני מסוגל לגרום לך להתמקד על כדור אחד או כדור אחר בנקודה מסוימת בזמן, ואז כל הקשב שלך מושקע לאזור מסוים, ואני בעצם ברגע מסוים, ברגע שאת מתמקדת בכדור אחד, אני יוצא לרגע מתחום שדה הראייה שלך לשנייה קטנה, אוקיי? וזורק את הכדור, אבל היד שלי נשארת בתחום שדה הראייה שלך באופן יחסי. אז את חושבת שהוא עדיין כאן, אני גם מתנהג כאילו עדיין כאן, ואז כשאני סוגר את היד הזאת, הקשב שלך חוזר ליד הזאת, אבל היא כבר ריקה. הרעיון, הייתי אומר, שמקשר מדע וקסמים, הוא קשור יותר באפקט. קסמים זו אומנות של הונאה. מדע זה ההפך המוחלט. מדע זה חוסר הונאה טהור, אם תרצה, או קיצוני, שאומר, אני הולך לנסות לפרק את הדברים האלה בצורה כזאת שאני אדע כמה שיותר, או אני אסוף כמה שיותר נתונים כדי לדעת איך התהליך הזה עובד. אני בהחלט מרגיש באופן אישי שהעולם הקסמים נתן איזשהו תבלון מיוחד למחקר המדעי שלי, ואין לי שום ספק שהמחקר המדעי שלי תרם ליכולת האומנותית שלי. Capoeira basically is improvisation, and this is of course what we cannot reproduce in the lab, because if you have something only once, if it's unique, you cannot study it, because you always, for science, you have to reproduce it. לעסוק במדע זה לעסוק ביצירה. אתה מגיע בבוקר לאוניברסיטה, בדרך כלל אתה לא מצליח לעשות שום דבר. אבל בימים שאתה מצליח לעשות משהו, אז אתה עושה משהו חדש, משהו שאף אחד לא עשה לפניך, משהו מעניין. זה הנאה בלעסוק בתחום הזה. לי יש מזל ואני עושה את מה שאני אוהב. ואני עושה את מה שאני אוהב ואני גם חושב שמקווה שהוא חשוב, ואני מקווה שבאיזה מקום אני אצליח להשאיר טרייס של מה שאני עשיתי על החשיבה המדעית בעוד 10 שנים, בעוד 50 שנה. משחקים, אנחנו חוקרים, אנחנו עושים את מה שאנחנו אוהבים. Freedom is just another word for nothing left to lose. Nothing, I mean nothing, honey, if it ain't free. תמיד יש השאלה, האם המכונה שהיא המוח האנושי יכולה להבין את המכונה של המוח האנושי. ולכן זה לא, אני לא מסוגל לעשות ניבוי לאיזה מרחק של מנהרה יש, והאם באמת יש אור בסוף. אבל מכיוון שאני כל כך נהנה מהדרך, ומכיוון שיש פנסים קטנים כל פעם בדרך, ואנחנו רואים עוד אור קטן ועוד אור קטן, אז זה הכיף שאנחנו נמצאים בו. אני לא תמיד חושב על המטרה, אני פשוט בא עם איזושהי שמחה, אני מרגיש שמה שאני עושה זה טוב, שאני יכול לתרום בזה, ואני בא ועושה את זה. אני מאמין שהדרך הארוכה מתחילה עם הצד הראשון. אז אנחנו נלך צד אחרי צד ואנחנו נגיע להבנה של הכל. אתם חיברתם, למעשה, אותם דוקטורנטים מהאוניברסיטה העברית בירושלים עם חבר'ה מקלטק. אנחנו יושבים כאן באלת ושומעים ורואים את הפידבק ורואים חיבור שהוא ממש, בשבילנו הוא לא יאמן. אם זה התגשמות חלום שלך. תשמע, הכוונה הייתה באמת להביא את 40 הסטודנטים האלה, מקלטק, שזו הקבוצה הטובה בעולם, יחד איתנו, בחקר המוח, בתחום של החישוביות. וזה דור העתיד. זאת אומרת, בעוד 10 שנים או 20 שנה, הם יהיו המובילים בחקר המוח בעולם. גם הישראלים וגם האמריקאים. וזאת ההזדמנות ליצור קשר שבעתיד הם יעשו עבודות משותפות. והקניון הזה, זה המקום שבו זה לא פורמלי, שהמפגש הוא יותר אישי ומתחילים לייצר קשרים ולחשוב על בעיות משותפות. אני כבר רואה שנוצרים כבר, אני כבר רואה בדמיון שלי בעוד 20 שנה את החבר'ה האלה עובדים ביחד. וחושבים על דברים מתקדמים שלא נדע, אני לא יודע היום מה הם יהיו. אבל כאן נזרע הגרעין. זה כמו איזה זרע שאתה שותל, לכן שיצמח ממנו משהו. I think it's a lot of fun. I think it's a great opportunity for us to get to know each other's work. מפגש כזה, אתה שומע הרבה דברים שהם לא רלוונטיים בשבילך. פתאום אתה תופס משהו. Just by talking, by understanding each other's work, the way science is usually done, you have an opportunity, an extended opportunity to talk to people in depth about their work and to catch their enthusiasm. And it's very contagious. It's a good disease.
אז אנחנו רוצים ללמוד מהם, והם לומדים מאיתנו. אנחנו מאוד טובים בארץ בכל מיני אספקטים, כמו למשל עבודות של משה אבלס על, על רישום מקופים מתנהגים, וחיים סומפולינסקי על רשתות נוירונים מלאכותיות. להם אין אנשים טובים כאלה בתחום הזה. אז זה מין הפריה הדדית, וזה גם מגדיל את כמות הסטודנטים שנפגשים מ-60 ל-120, כל אחד עם הרקע שלו. כולם מדברים על המוח כעל מכונת חישוב, כל אחד מהזווית שלו, שוב חלק מהדינמיקה של ליצור שפה חדשה. בדרך כלל כשמישהו שואל אותך, מה אתה עושה, מה אתה לומד? אתה אומר, מדעי המוח, וואי, אתה יודע, תחקרו אותי, יש לי פה בעיה של זיכרון, או כל מיני דברים בסגנון הזה, אתה חייב לראות את סבתא שלי, יש לה איזו תופעה ממש מוזרה. אילו היינו יודעים איך המוח עובד, החיים שלנו היו משתנים, גם במובן איך שאנחנו מבינים את עצמנו, וגם במובן היכולת שלנו ללמד בצורה יותר יעילה, וגם במובן היכולת שלנו לטפל במקרים של קשיי למידה, או קשיים אחרים שקשורים במוח. כי זה השאלה הגדולה על בלתי פתורה בביולוגיה. איך המוח עובד? איך אני יושב ומדבר איתך עכשיו? איך אני מבין מה קורה סביבי? איך אני רואה דברים? איך אני מדבר? וכך הלאה. כל אלה, אלה שאלות פתוחות שהמוח שלנו עושה בצורה פנטסטית, בצורה ספונטנית, בלי שום קושי. אנחנו לא מצליחים אפילו לא לבנות מכונה המינימלית ביותר שמצליחה לחכות את החלק הקטן ביותר מכל מה שתיארתי עד עכשיו. זאת בעיה ענקית. כל אחד מכיר מעצמו את המחשבות, רגשות, זיכרונות, חוויות, תנועות רצוניות שהוא עושה, ואנחנו מנסים להבין איך המוח יכול לייצר את כל המחשבות, רגשות, התנועות האלו. אנחנו מסתכלים על הפעילות במוח, היא מזיזה לנו דברים מעבר לאינטלקט. זר לא יבין זאת, אבל זה דבר מאוד סקסי. התופעה הזאת של המוח על מגוון האספקטים שלה, זהו בעצם האתגר הגדול ביותר של לאחד את המציאות הטבעית מהרמה של הפיזיקה, הכימיה, הגנטיקה, עד הרמה הגבוהה ביותר של אישיות, של תודעה, של אמונות, של רצונות, של רגשות. אני, אחרי השיחה הזאת איתך, וגם אתה, אחרי השיחה הזאת איתי, אתה לא אותו אדם פיזית. אתה לא יוצא עם אותה רשת נוירונים כמו שנכנסת. אתה השתנית בעקבות השיחה הזאת פיזית. Busted flat in Baton Rouge, waiting for a train, and I was feeling near as faded as my jeans. Bobby thumbed a diesel down just before it rained and rode us all the way into New Orleans. I pulled my harpoon out of my dirty red bandana. I was playing soft while Bobby sang the blues. Windshield wiper slapping time, I was holding Bobby's hand in mine. We sang every song that Javi knew. Train when I was feeling near as faded as my jeans. בתור חוקר מוח אנחנו הולכים בשטחים שאף אחד לא דרך לפנינו, רואים דברים שאף אחד לא שמע או ראה לפנינו. לקחת אנשים מאוד מאוד טובים שיש להם בסיס מוצק ברמה של הבוגר, הם כבר למדו פיזיקה והם כבר הצטיינו בפסיכולוגיה וככה, לכל אחד מתחומו הוא, לערבב ביניהם, לתת להם בסיס משותף רחב,
לכימאים את הפיזיקה ולביולוגים את המתמטיקה ולפיזיקאים את הביולוגיה וליצור איזו שפה משותפת בשביל להתחיל לדבר זה עם זה. בינתחומיות באה לידי ביטוי גם באינטראקציה ברמה האישית, הרבה מעבר לרמה המקצועית, זה הרמה האישית, היכרות אישית, לשבת ולאכול ארוחות צהריים ולדבר על מחקרים ולהיות באיזשהם סיטואציות שהן לא מדעיות פרופר, באיזושהי סיטואציה שבה מבצעים מחקר לגופו של עניין, אלא שבה אנחנו נמצאים בתוך איזה הלך רוח מדעי. בתקווה שמתוך זה ייווצר כלי חדש, שונה מהכלים הקודמים, שפה אחרת, אולי מתמטית, אולי אחרת, שבעזרתה אפשר יהיה לטפל בשאלה הגבוהה הזאת של איך המוח מתנהג בעולם המורכב שלפנינו. אם כל מה שאנחנו וכל מה שמניע אותנו זה אוסף של תאי עצב שקשורים אחד לשני ופועלים אחד על השני בצורה זו או אחרת, אם אנחנו נבין את המנגנון הזה, נדע מה אנחנו, מה אנחנו עושים, מה מניע אותנו. יש את התודעה, יש תובנה, יש רגשות, יש תחושות, יש אהבה. זה הכל שם בפנים. זה רק אוסף של נוירונים שמחוברים אחד לשני ומשפריצים חומר זה או אחר על השני. אז תורידי את החולצה. אין שום דבר קדוש במולקולות אורגניות. אנחנו לא צריכים דווקא להתפעל באופן מיוחד מהמטריה שממנה אנחנו בנויים. סיליקון, זה יכול להיות לא פחות משעשע. כלומר, מה, אנחנו רובוטים בשר ודם? אם יש תודעה ויש חשיבה ויש יצירתיות בנו כבני אדם, אז מידה מסוימת של תודעה, יצירה וחשיבה יכולות להיות גם בקופסת המחשב. לא צריכים להירתע מהרעיון הזה, להפך. אם אני הייתי לוקח את המוח של יוסי ירון ומשתיל אותו צל סיוון, מי היה יוסי ירון ומי היה סיוון? נחליף את המוחות. הגוף אותו דבר, הלב אותו דבר. סיוון היה מתפקד כיוסי ירון. זאת אומרת, מה שהעברתי, העברתי את המוח. עכשיו אתה מונע על יתוי אותם תאים, אין לך את הרצון החופשי של סיוון יותר? איפה הוא? הוא הלך עם המוח? אני לא חושב שיש לנו רצון חופשי. אני חושב שברגע שאתה יכול לעשות פרדיקציה מה סיוון יעשה בדקה הקרובה, אז אין לסיוון רצון חופשי. But on the other side, you want to also keep something for subjectivity. I think that this is a major wish major feature of people in general, that they want to have something that is somehow transcendental. Brazil is so huge that you have everything in there. In Germany, this is impossible. They want to have something like free will, for example. If there wouldn't be free will, we wouldn't need democracy. פוליטיקה ומיומנות, בדיוק. ממלכה עצומה, אבל אני אומר לך, אבל זה שהוא מצליח, זה לא אומר שזה בגלל זה אנשים אחרים לא מצליחים, אני לא מקבל, זה להפך. So if we were able to see, to manipulate the brain in such a way that the person doesn't have free will anymore, that we can control the will of this person, this would lead to the crash of democracy. זה רויין, תצא בחוץ. אני זקוק לאמונה באלוהים. בשביל להאמין ולהיות אופטימי שאנחנו נוכל בכלים שלנו להגיע עד קצה הגבול האנושי האפשרי, להגיע למרחק ניכר בשביל להבין את ההשקה בין רוח, בין השראה לבין החומר הטבעי הפיזיקלי. אני לא מאמין, ואין בי שום מחשבה שיש דברים גבוהים מאשר החומר שיושב אצלי ואצלך במוח. זה לא הופך אותי לדבר לא טוב או חשוב או מעניין, להפך. זה הופך אותי לדבר מדהים שהחומר מאפשר לי לאהוב את התאומות שלי, כן? זה לא הופך את זה לשום דבר נמוך. אני רדוקציוניסט ואני חושב שזאת מכונה, הרי המדע הוא בדיוק מכניסטי. אין בו שום רומנטיקה כזו או אחרת בתוך המדע, יש לו כלים מאוד מובנים, יש לו לוגיקה ויש לו מתמטיקה ויש לו מכשירים להיכנס ולרשום. ואם אנחנו רוצים להבין תופעות כמו לאהוב בעזרת המכניסטיקה הזאת, אז אנחנו צריכים להאמין שזה מה שאנחנו יכולים לעשות, שזאת מכונה. מפתיעה, אבל מכונה. אם אתה מכניס עוד דברים נוספים, אז זה כבר לא בתחום הנוירוביולוגיה, זה כבר בתחום האסתטיקה, הפילוסופיה. אני חושב שיש כאן בלבול בין השטחים של המדע והשטחים של מוסר ודת. כי אדם מאמין
כשאתה מסתכל לתוך המוח, מה אתה רואה? אני רואה את מעשה הבריאה. אני רואה את הדברים הנפלאים ביותר שיש ביקום, הדברים שאנחנו רוצים להבין, הדברים שאנחנו מסתכלים ומתפעלים על היופי של הבריאה. אנחנו מכונה. כמו שיש מנוף שבונה בניינים, אנחנו מכונה שדברים פיזיקליים, ממשיים, ביולוגיים, עושים בה איזושהי פעולה. עכשיו זה הקטעים הספונטניים. כל אלקטרודה משגרת את המידע הזה דרך הקבלים האלה, וזה עובר דרך אמפליפייר למחשב, המחשב עושה איזשהו מיצוע. נכון שהתוצר של המכונה הזאת הוא מאוד מורכב ומופלא, המכונה הזאת קוראת שירים, מרגישה רגשות וכן הלאה, אבל בסופו של דבר זה מכונה עם מבנה מורכב וסתום, ואני מנסה לעשות בכוחות הדלים את מה שאני יכול כדי להסיר קצת מהמורכבות שלה. לכל אחד מאיתנו יש איזו תחושה אינדיבידואלית של אני, אני הפרטי, אבל בעצם יש איזה משהו מאחורי זה, מאחורי כולנו, שאתה יכול להגיע ואתה יכול להתחבר אליו, לתודעה האחת הזאת, שזה בעצם האלוהים. אני מאמין שיש אלוהים. למי אכפת מה אתה מאמין? בוא נראה מה יש. אתה יכול לעשות אינטרפטציה כזו או אחרת לתצפיות שלך, זה מקובל וזה סביר וזה צריך שיהיה. אבל להגיד, אני מאמין? יש אנשים שטוענים שככל שהאמונה שלך יותר חזקה במודל שאתה מציע לאיך פועל המוח, אולי אתה תצליח להוכיח את זה. ברגע שתיתן לי מכשיר שאני אוכל למדוד את המודעות, אני בשמחה אלך לחקור את המודעות. תבוא לשכב איתי כמו אלוהים, רק ברוח. תבנה אותי ככל שתוכל, תהיה לו מוסר לעולם. הנח בסבלי, תהיה במים עמוקים לעולם, לא אגיע לחוף. אני מרגיש שאני מקצועי בתחום שנקרא חישוביות עצבית. וכשהלכתי ללמוד תואר ראשון בפיזיקה, רציתי מאוד גם ללמוד ביולוגיה, אבל היה לי ברור שאני לא יודע לא מזה ולא מזה, ואני אנסה את שני התיאורים שזה המון ביחד, המון שעות. ובאתי למדעי המוח, והדעה שלי על חקר המוח, זה לא שהמטרה של התוכנית, התוכנית הדוקטורט שלנו היא להכשיר מדען אחיד שהוא יודע לטפל בכל התחומים, אלא לעזור לכל אחד להכיר את התחומים האחרים, אחר כך הוא ילך ויעשה משהו הכי טוב בו. אחת השאלות העיקריות שמעניינות אותי במחקר, זה מהו התפקיד של אזור מסוים במוח שנקרא האזור הראייתי הראשוני. אני קורא לדברים האלה, תת הכרה נפתחת כמו מניפה, כמו השיר של יונה וולך. לא פתוח ולא סגור, כלומר לא סגור ולא פתוח. מעבר לעובדה שהמוח באמת מקדיש אזור, אזור קטן לכל אזור בשדה הראייה, יש ביניהם קשרים. ולכן העיבוד, עיבוד המידע של מה שקורה באזור מסוים בשדה הראייה, מושפע ממה שקורה באזורים אחרים. וזה גורם לנו לפעמים לכל מיני אשליות בתפיסה, שקשורות באיך המוח מנתח את התמונה. המוח שלנו לא יכול, אפילו שאני אומר לך שהקווים מקבילים, אתה לא יכול להתנתק מזה, אתה רואה אותם לא מקבילים. במצב הראשוני התמונה הזו נתפסת לך כטקסטורה של גיבוב של כתמים שהוא אקראי לחלוטין. ולאחר הדרכה אתה מזהה שיש פה אובייקט. שימו לב, בעצם פה יש כלב דלמטי, אפשר לראות פה פרצוף של הכלב, זה האוזן האחת. פה אפשר לראות את הרגל הקדמית האחת, הרגל הקדמית השנייה, וזה המשך הגוף, פה הרגל האחורית, כן? וכאן רואים את הגוף. כך שגיבוב הכתמים האלה פתאום הופך לאיזשהו אובייקט. השאלה שאנחנו שואלים זה האם אם תסתכל על אזורים מסוימים במוח, תמצא שהאינטרפטציה של התמונה הזו היא סתם של גיבוב של כתמים, האזור הזה לא פעיל, לפתע האזור הזה מופעל בצורה משמעותית. הנה יש לך אוסף של קווים שונים, וכולם דומים חוץ מקו אחד, שהוא בולט שהוא שונה בגלל שהוא שונה בצבע. הנה עוד אוסף של קווים, ואחד ששונה, שונה באוריינטציה, בזווית הטייה שלו. עכשיו, קל מאוד לראות אותם ואנחנו רואים אותם מיד. מה קורה כאן? כאן קצת קשה יותר למצוא את היוצא דופן הזה,
כי היוצא דופן הוא שונה מחלק בצבע ובחלק בזווית הטיה. אני מקווה שכבר מצאת כאן הקו הזה ששונה. למה זה? כי יש לנו במוח, כנראה, אזור אחד שמטפל באוריינטציה, אזור אחד שמטפל בצבע, ואין לנו אזור אחד שמטפל בשניהם. ולכן כדי למצוא את הקו הזה, אנחנו צריכים שיתוף פעולה במוח בין אזורים שונים. מדובר על מכונה שאנחנו מגדירים אותה במדע, בואו נגיד, המערכת המסובכת והמשוכללת ביותר ביקום הידוע לנו. כל סטודנט שהוא מגיע, הוא מגיע עם רצון לפתור את השאלה איך המוח עובד, והוא נכנס לנושא מחקר ספציפי ומתמקד בו. כשעשיתי את האבחון ואמרו לי שאני באמת דיסלקטית, זה לא שיום אחד חרב עליי עולמי או משהו כזה בכלל, או להפך, זה פתאום נתן איזושהי הגדרה לבעיה. שהבעיה הייתה למעשה... קריאה ובעיקר קשיים בכתיבה. להרבה דברים, כולל קריאה, אנחנו זקוקים לשתי המספרות שיעבדו ביחד בצורה טובה. ברגע שיש חוסר תזמון בפעילות ביניהם, יכולות לקרות תופעות, למשל דיסלקסיה. כל הסטודנטים יגידו לך שהם מקווים להיות... כלולים בפריצת דרך הבאה. כשאתה בא, אתה רוצה לשנות את העולם. מה שיקרה בפועל זה שאתה תניח את הלבנה שלך. אנחנו היום, לטעמי, עושים את התצפיות הראשוניות. אנחנו החיילים הקטנים, ועשוי מאוד להיות שיבוא מדען גדול מספיק בשביל לאסוף את אותם תצפיות לאיזה שהם חוקים בסיסיים. ועשוי מאוד להיות שבעוד שנים יוכלו לקרוא מחשבות. ואז נוכל להבין באמת איך עובד המוח, וכאן השמיים עם הגבול. ברור שהבעיה של המוח היא בעיה שהיא מורכבת כל כך מבחינת מספר הנוירונים שמשתתפים במשחק הזה, ומבחינת הקישוריות ביניהם, ושרק אינטואיציות שמקורה מדיסציפלינות אחרות, כמו מדעי המחשב או מפיזיקה, שעוסקת בעצם בהסתכלות ברמה סטטיסטית, יכולה לחלץ לנו מה, אם אתה רוצה, מהברוך שאנחנו נמצאים פה. אני ריאליסטית, אני רוצה להאמין שאני אמצא משהו משמעותי, כי יש לי רצון אז לתרום, למצוא משהו שיכול לעזור לאנשים כמו אתי. I think that the students in this center are getting a good overview over the different disciplines involved, and now their task is to combine the different disciplines. This works mainly via personal contacts between people, a mathematician talking to an experimentalist, and the experimentalist comes to the mathematician and says, I have these data, but you see, it's very strange. I think there is an effect, but I don't know how to quantify it. Can you help me with your tools? And the mathematician says, oh, of course, this is a trivial problem. We have a classical tool for this. Science is not only to be in the lab and to perform the experiments, but you see also here in the conference, you see that science is a way of living, and we are celebrating science if we go to these meeting places and everybody tells what he does, and everybody is fascinated about what the other people do. It's really some of the highlights of doing science. אנחנו אחד המרכזים הגדולים בעולם. אני חושב שאנחנו ועוד מרכז אחד בקלטק, בקליפורניה Institute of Technology, הם המרכז שהתחילו את התוכנית הזאת של לחנך תלמידים בכיוונים חדשים של חקר המוח. הרב תחומי הזה. אז הרעיון בכנסים האלה זה בעצם להגדיל את ההיקף של הפעילות מעבר לקבוצה המצומצמת הישראלית. This society of young scholars that attend a weekly seminar, attend journal clubs, and in spite of working on very different research projects throughout their entire PhD career feel that they belong to this one group. Since we had so many hours that we spent together, people from different disciplines, which we didn't choose the subject that we took, but we rather took the compulsory ones, we had a situation in which we had a lot of interaction of students who came from lots of disciplines and who did many courses together. You finish a program that's concentrated in something like biology or computer science. Going to some of these programs can be completely overwhelming.
and you need to have some sort of basic knowledge of the kind of things to make these things useful. Otherwise you're just at a loss. You can't interact with these very brilliant professors and researchers if you don't have some sort of basic knowledge. Now, on the top of this transparency, you can see four consecutive areas, V1 and V2, are marked here in dark blue. These areas are much less sensitive to the type of visual stimulus shown to the subject, as evident in the average time. אצלנו, למשל, באימג'ינג, אז כאילו, אנחנו גם לפעמים הנבדקים של עצמנו, אז אני עושה את הניסוי על עצמי, ואחר כך אני מסתכלת על המוח של עצמי, ואני רואה אזורים שהיו פעילים בכל מיני מטלות שנתתי לעצמי, זאת אומרת, זה מגיע למצבים כאלה די של מדע בדיוני. What we see is basically stand on it and smell it, basically. So in exploration mode, it ignores all resources and just goes in straight line. אנחנו מדמים אבולוציה כדי לחקור התפתחות של מוח. There are four possible ways. Either you move forward, or you turn 90 degrees one way or the other, or you don't do anything. Whenever you hit a lattice point which has food, you eat. Now the fitness spectrum here is the consumption during the lifetime. אני לפחות מתעניינת בהבנה של מה המוח הכביכול פרימיטיבי הזה שאנחנו מקבלים יכול לעשות ואיך הוא עושה את זה, כדי לקבל רמזים על סוג הדברים שאולי מתבצעים במוחות ביולוגיים במוח שלנו. זה בעצם סוכן עצמאי שפועל על דעת עצמו במרכאות כפולות, ומה ששולט עליו זה מוח מאוד פשוט שהתפתח בתהליך אבולוציוני על פני כמה אלפי דורות. בתהליך כזה של ברירה מלאכותית, עם חלוף הדורות משתפרים הביצועים, וכעבור 10,000, 20,000 או 30,000 דורות אנחנו מקבלים למעשה סוכנים שאת המשימה ההתנהגותית הפשוטה שהם צריכים לבצע, שזה איזשהו ניווט בעולם שיש בו אוכל רעל ומכשולים תוך אכילה והימנעות מרעל, הם מבצעים ברמות ביצוע מאוד מפתיעות. כלומר, חזק שורד? החזק, המוצלח שורד. You can put all those things in now, using exactly what you have already. It's really powerful. Thank you. התמונה שכפי שהיא נראית כרגע היא שבעצם התפתח לנו איזשהו מנגנון זיכרון מאוד מאוד פשוט ובסיסי, שאף אחד בהקשר הזה לא חשב עליו קודם לכן. אז כבר אפשר להגיד שאיכשהו הפרדיגמה האבולוציונית הוכיחה את עצמה גם אם בקטן. אם נעשה את האנלוגיה, יכול להיות שגם אנחנו בתור הגזע האנושי הפתענו את מי ששם אותנו על הצד? זה יכול מאוד להיות. שאני לא מסתבכת בדברים האלה. אבולוציה זה עניין של מאות אלפי שנה. אני לא יכול לעשות ניסוי פסיכולוגי, אבל אני יכול, אם אני מצליח להראות תהליך אבולוציוני שמתנהג באופן סביר כתהליך אבולוציוני מוכר, אז אני יכול לבוא ולשאול את השאלות שאני יכול לשאול מודל ולא לשאול את האדם. האם המודל עושה אנלוגיה מדויקת למה ש המוח עושה, או למה שהמערכת הקוגניטיבית עושה, זאת שאלה פתוחה. אי אפשר לראות סינפסה אחת, אפילו נוירון אחד, אפילו 10 נוירונים, אי אפשר לראות אותם בזמן שהמוח הוא חי ועובד. כמות עצומה של תאים, הכל ביחד מתפקד עכשיו כשאני מדבר, וכשאני רואה אותך, וכשאני מזיז את הידיים וכך הלאה את השפתיים. תאי העצב, כל אחד בפני עצמו. הוא מעין אישיות נפרדת, ואי אפשר להזניח את הייחודיות הזאת בגלל שהצלחנו בפיזיקה להסביר מערכות גדולות ולהגיד גם המוח הוא אותו דבר, הוא לא אותו דבר. לדוגמה כאן אתה רואה מוח שחלק מטפל באוריינטציה, חלק בעומק, חלק בזוויות, חלק בצבעים שונים, חלק בפרצופים, חלק בתנועה, חלק באיתור עצמים. כל חלק מהמוח עושה את הפעולה שלו, ובשיתוף פעולה בין החלקים השונים, אז אנחנו מקבלים את המכלול, את הבן אדם. אנחנו עושים מחקר גם כן בשיתוף פעולה עם המרכז לשיקום ברעננה, בית לוינשטיין, ששם אנחנו חוקרים פציינטים עם פגיעה במוח, כדי לראות למה גורם כל פגיעה ופגיעה במקומות השונים. אחת התסמונות הקליניות, המצבים הקליניים החמורים ביותר שאנחנו נתקלים בהם כאן, אלו אנשים שסובלים מהזנחת צד. הדבר הזה קורה בדרך כלל לאנשים שניזוקים בצד הימני של המוח, במספרה הימנית,
כתוצאה מהנזק הזה, אותם אנשים מפתחים תופעות מאוד דרמטיות לפעמים. יכול להיות מצב כזה שהוא לא ילביש את עצמו בצד שמאל, הוא לא ייקח אוכל מהצלחת מצד שמאל, הוא לא יגלח את עצמו בצד השמאלי של הפנים, כאילו הצד השמאלי איננו קיים בתודעה שלו. בעבודה שלנו באוניברסיטה העברית, בעצם אנחנו מסתכלים על אנשים בריאים ומנסים לאפיין בין היתר את אותם גלי מוח כדי להבין מה הם אומרים לנו. כאן בבית חולים לוינשטיין אנחנו משתמשים במידע שרכשנו אצל הקהל הנבדקים הבריאים שלנו כדי לנסות להבין את התהליכים הפתולוגיים שמתרחשים אצל החולים שלנו. אנחנו בינתיים רושמים את התגובה של המוח שלך למה שקורה בחדר. בסדר? גם לצפצופים וגם למה שאתה רואה על המסך. אנחנו מקווים שברגע שנוכל להבין יותר טוב את הבעיה, נוכל לפתח שיטות טיפול, שיטות שיקום, שיהיו יותר ספציפיות לבעיה שיש לאותו חולה. ברגע שעברנו לשילוב של פעילות מחקרית בעבודה הקלינית שלנו, יצרנו קשרים עם חוקרים בתחומים של קוגניטיב סיינס וניורו סיינס באוניברסיטאות שונות. מבחינתנו כמובן האינטראקציה הזאת היא מעניינת, מפני שאנשים שעוסקים במדע בסיסי מלמדים אותנו במידה רבה על התהליכים הנורמליים, ומאפשרים לנו בצורה כזאת להבחן באופן מעמיק יותר את התקלות של החולים שלנו. האתגרים האינטלקטואליים והמקצועיים שהתלמידים שלנו מקבלים עליהם הם במידה רבה הרבה יותר גדולים וקשים מאשר תלמידים שנכנסים לתחומי מחקר יותר קונבנציונליים ומקצועיים ומתמקדים בתחום אחד בלבד. הם צריכים להקדיש את כל חייהם, לפי דעתי, לדבר שנקרא חקר המוח. זה ברור לי שאם אנחנו נבין את המוח הזה, זאת תהיה מהפכה, בלי להגזים, בסדר גודל של המהפכה התעשייתית. Busted flat in Baton Rouge, waiting for a train, and I was feeling near as faded as my jeans. Bobby thumbed a diesel down just before it rained and rode us all the way into New Orleans. I pulled my harpoon out of my dirty red bandana. I was playing soft while Bobby sang the blues. Windshield wipers slapping time, I was holding Bobby's hand in mine. We sang every song that Javi knew.